שלום, וברוכים הבאים לשיעור השני בקורס המקאם. מי שעדיין לא עוקב מוזמן לעקוב כאן ביוטיוב או בקישור למטה בקבוצות הוואטסאפ. היום אנחנו נלמד על כמה וכמה מושגים במוזיקה כללית, שמאוד מאוד יעזרו לנו למי שיבין את המושגים האלו, להבין יותר את המקאם ולהבין יותר את שאר השיעורים, כי אנחנו נדבר בשפה המקצועית. לכן השיעור הזה מאוד חשוב, הוא יכול להיות אולי טיפה משעמם, אבל השיעור הזה מאוד חשוב. אני רוצה לומר שמי שזה פעם ראשונה שהוא נפגש במושגים האלו של מוזיקה, שאנחנו עוד שנייה נראה, אז הוא יכול לשמוע את השיעור כמה פעמים, ובנוסף לזאת אני אדגיש שבהמשך השיעורים, תוך כדי השיעורים, אני אחזור על המושגים ואני אבהיר אותם על ידי דוגמאות. אז ככה שהכל בסדר, אנחנו בידיים טובות, בואו נצא לדרך. אז הדבר הראשון, בואו נכיר את המקלדת. המקלדת זה הדבר שדרכו הכי קל והכי פשוט ללמוד תיאוריה. בכל מוסד אקדמי שמכבד את עצמו ובכל תיכון למוזיקה ובכל מגמת מוזיקה, יש שיעור שנקרא תיאוריה ליד המקלדת. לומדים תיאוריה על יד המקלדת. למה ליד המקלדת? על כינור לדוגמה, אם אני אנגן עכשיו על כינור, אין סריגים, אני לא רואה איפה זה דו, איפה זה רה, איפה זה מי. לעומת מקלדת שהכל פרוס, כמו שאתם יכולים לראות כאן למטה, הכל פרוס לפנינו. אז בואו נשים לב שהצליל המודגש, יש לנו פה 3 צלילים מודגשים, זה הצליל דו. הצליל דו זה הצליל המודגש. במקלדת יש לנו תווים לבנים ויש לנו קלידים שחורים. אז בעצם יש לנו דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. בנוסף לזה יש לנו את הצלילים השחורים, את הקלידים או הצלילים השחורים. אני רוצה להעביר מושג בעצם שנקרא טון וחצי טון. כל דרגה שאנחנו מתקדמים בפסנתר זה חצי טון, לכן זה נקרא הפסנתר המושווה, זה פחות קשור אלינו עכשיו, אבל כל דרגה שאנחנו מתקדמים זה חצי טון. אז לדוגמה, אם אני עכשיו על דו, על הקליד הלבן המודגש, שכאן אתם רואים למטה, זה דו, אז אם אני רוצה לעבור ממנו לרה, זה נקרא שעליתי בטון. בין דו לרה יש לנו טון. זה לא משנה עכשיו, זה לא גם כזה חשוב לנו עכשיו מבחינה תיאורטית, מה זה בדיוק אומר, זאת אומרת מצד הפיזיקה או כן, שכמה הרצה וזה, זה כרגע לא משנה לנו. אבל בין דו לרה יש לנו טון. אם אנחנו נלך בין דו לבין הקליד השחור שמעליו, זה נקרא חצי טון. אז בעצם יש לנו טון ויש לנו חצי טון. המושג הראשון שאותו אני רוצה לברר, זה המושג שנקרא מוזיקה מיקרוטונלית. אנחנו יודעים שהדבר הכי מפחיד במוזיקה הערבית זה שעם ריבי טונים. אז כמו שראינו לפני רגע, במוזיקה המערבית אין לנו ריבי טונים, יש לנו רק חצאים, כמו הפסנתר, חצי, יש לנו, לפעמים אנחנו עולים בטון, לפעמים בשתי טונים וכולי. במוזיקה הערבית אנחנו מדברים על מיקרוטונליות. מה זאת אומרת? שיש לנו מרווחים שהם לאו דווקא חצי טון, הם יכולים להיות פחות 3/4 טון. אנחנו נראה מקאמים שבהם, לדוגמה, במקאם ביד, לא משנה כרגע בדיוק מה זה, למי שלא מכיר, אז יש לנו רה, מי, רה, מי, אבל המי הוא מי חצי במול, זאת אומרת יש שם 3/4 טון. זה נקרא מוזיקה מיקרוטונלית, שאין לנו רק חצאים, אלא יש לנו גם ריבי טונים. המושג השני שאותו אני רוצה לברר זה מושג של טוניקה ודומיננטה. מה זה בעצם אומר טוניקה ודומיננטה? אז טוניקה זה הנקודת מוצא שלנו, הנקודת בסיס שלנו. בסדר? לדוגמה, אני עכשיו לוקח את מקאם עג'ם או סולם המז'ורי, מה שלמדנו בשיעור הקודם, מי שלא ראה מוזמן לצפות. אז לדוגמה, נגיד שזה דו, או בואו ניקח דו רגיל. דו, רה, מי, פה, סול, דו. אז דו זה הטוניקה שלנו. לדוגמה, אני עושה עכשיו סתם, מוואל, יא לילי. דרך אגב, אני עכשיו בדומיננטה, עוד שנייה נגיע לזה. יא לילי, חזרתי לדו. בעצם זה מוזיקה שבה אני רוצה ללכת, אבל תמיד אני רוצה בסופו של דבר לחזור לטוניקה. אז הטוניקה זה המוצא שלנו, ממנו אנחנו יוצאים הרבה פעמים ואליו אנחנו חוזרים. יש מקאמים שאנחנו נראה שלא מתחילים דווקא בטוניקה, אלא מתחילים ממקומות אחרים, אבל בסופו של דבר מגיעים לטוניקה. אז זה הטוניקה. בנוסף יש לנו את הדומיננטה. מה זה בעצם אומר הדומיננטה? דומיננטה זה הצליל המרכזי אחרי הטוניקה, שבו אנחנו הרבה פעמים נתעסק במהלך המקאם. לדוגמה, במקאם עג'ם, מה שהדגמתי הרגע, אנחנו נעשה יא לילי, דו, רה, מי, פה, סול, יא לילי, רואים
רואים פה הרבה התעסקות סביב הסול. אם זה נגיד דו וזה סול, אז אנחנו עולים לסול, יאלי, אבל הרבה התעסקות סביב הסול, יאלי, דו, אז טוניקה ודומיננטה. אנחנו נראה שלפעמים הדומיננטה היא תהיה בצליל החמישי, לפעמים נגיד במקם ביאט היא לא תהיה בצליל החמישי, במקם סיגה היא גם לא תהיה בצליל הרביעי, כל הדברים אנחנו נראה, אבל טוניקה זה הבסיס והדומיננטה זה הצליל בו אנחנו הרבה פעמים מתרכזים והוא גם מוביל אותנו חזרה לטוניקה. המושג השלישי אותו אנחנו רוצים לברר זה מושג שנקרא טון מוביל. מה זה בעצם אומר טון מוביל? פשוט נדגים ועל ידי זה אנחנו נבין יותר טוב. לדוגמה, דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי. אם אני נתקע עכשיו על הסי, מה כולנו רוצים לעשות? יפה מאוד, דו, סי, דו. אז בעצם סי הוא הצליל מוביל לדו. יש לנו, אני לא נכנס עכשיו למוזיקה, אתם יודעים, לחפירות של המוזיקה, אם זה, יש חצי טון מלמעלה, חצי טון מלמטה, שזה צליל מוביל מלמעלה. מה שאנחנו מכירים במובן הפשוט, בסדר? טון מוביל במובן הפשוט שלנו, שגם רלוונטי לקורס שלנו, זה הטון שמוביל אותנו לטוניקה. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו, סי, דו. הסי הוא הצליל מוביל, הטון מוביל לדו, הוא מושך. אני לא זוכר, נראה לי על מוצרט מספרים שאבא שלו הלך למקלדת ועשה דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי. ואז מוצרט בתור ילד קטן היה חייב לרוץ למקלדת וללחוץ על הדו כדי להשלים את הסולם. כי זה ממש מושך, זה ממש מזמין את הצליל הבא. נעשה את זה פעם אחרונה. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. המושג הרביעי אותו אנחנו רוצים לברר זה דיאז במול ובקר. מה זה דומה כל הדבר הזה? אז בואו ניקח סתם צליל, לדוגמה הצליל רה. אז אם אני רוצה, כמו שראינו שיש לנו חצאי טונים, נגיד אני רוצה לעלות מרה למעלה, אז אני יכול לעלות בחצי טון, לדוגמה. אז זאת אומרת חצי טון למעלה על הקליט השחור זה דיאז. זאת אומרת דיאז זה באמת אומר לקחת את הצליל שאותו אנחנו רוצים לנגן, דוגמה רה. דיאז זה בעצם אומר רה פלוס חצי טון, אז רה, דיאז. במול, מה זה במול? זה בדיוק הפוך מדיאז. אם אנחנו רוצים לרדת חצי טון, אז זה במול. לדוגמה, רה, במול, במול. אנחנו יכולים לעשות את זה על כל צליל, לדוגמה על הצליל מי. כן, אז במול זה בעצם לקחת את אותו צליל ולרדת בחצי טון. בקר זה בעצם אומר לא דיאז ולא במול. אז תשאלו אם זה לא דיאז ולא במול פשוט להגיד רה. נכון, אבל הרבה פעמים, לדוגמה יש יצירות או שירים שאנחנו מנגנים הרבה פעמים דו דיאז, דו דיאז, דו דיאז, דו דיאז, ופתאום יש לנו דו. אז בשביל להדגיש שהדו הזה הוא לא דו דיאז כמו מה שהיה עד עכשיו בתחילת היצירה, אלא הוא דו חדש, דו בקר, דו רגיל, דו בקר, אז יש סימון מסוים גם לבקר. אז יש לנו דיאז חצי טון למעלה, במול חצי טון למטה, ובקר, שזה בעצם הצליל בעצמו רגיל בלי במול ובלי דיאז. המושג החמישי הוא הרמוניה. מה זה בעצם הרמוניה? הרמוניה זה בעצם אומר שני צלילים לפחות שמנוגנים יחד. בדרך כלל זה יהיה שלושה צלילים שזה בעצם אקורד, אבל זה יכול להיות שני צלילים ומעלה. לדוגמה, רה ופה שאנחנו מנגנים אותם ביחד. זה רה, זה פה, ביחד אנחנו מנגנים רה ופה, ביחד זה כבר נקרא הרמוניה. חשוב לבוא ולומר שהמוזיקה המערבית היא בהרבה יותר הרמונית ומתבססת על ההרמוניה לעומת המוזיקה הערבית שאותה אנחנו נלמד ולומדים, זה מוזיקה שמבוססת על מלודיה. גם אם יש לנו עכשיו 30 נגנים אנחנו יכולים לראות יצירות של אום כולתום של שעה שלמה ואום כולתום שרה וכל הנגנים 20 כנרים כולם עושים את אותו הדבר, כולם מנגנים פשוט את אותו הדבר ולא יוצרים לנו הרמוניה. מה זה בעצם אומר הרמוניה? אז בואו לדוגמה ניקח את נעימת השיכורים לדוגמה ונגן אותה שנייה בהרמוניה. כן, זה בעצם ליווי הרמוני של נעימת השיכורים. אני שר פה ריבי טונים, באקורדים אני כמובן לא עושה ריבי טונים, אני שר ריבי טונים.
ואני מלווה את עצמי בהרמוניה. זה דבר שהוא, מה שנקרא, נכנס בזמן האחרון. זה לא משהו שהיה בצורה הוותיקה והמסורתית, זה לא משהו שהיה קיים. אז זה הרמוניה, כל ליווי של צלילים או נגינה של שני צלילים לפחות ביחד, זה נחשב הרמוניה. המושג השישי, אותו אני רוצה שאנחנו נברר, זה לגטו וסטקטו. לגטו וסטקטו הם שני הפכים. מה זה בעצם אומר לגטו וסטקטו? אלו הם הוראות נגינה איך לנגן את הצליל. לדוגמה, כתוב לי רה, מי וסול. אבל איך לנגן את זה? אני יכול לנגן את זה בצורה כזאת, או לנגן את זה בצורה כזאת. אז סטקטו זה הצורה הראשונה שניגענו. רה, מי, סול, רה, מי, סול, או טי, טי, טי. ולגטו זה בעצם אומר לחבר את הצלילים. כמו שאתם רואים בקשת, זה לגטו. רה, מי, סול, לגטו, סטקטו. המושג השביעי שאותו אני רוצה שנברר זה בעצם המרווחים. כמו שאתם רואים, יש פה כמה וכמה מרווחים. לא חייב לזכור את הכל בעל פה, וזה בסדר, לאט לאט אנחנו נלמד, וגם לא כל המושגים פה, כל המרווחים הם רלוונטיים ממש למוזיקה הערבית, אבל חשוב כן להכיר בתור לפחות מושג שיהיה לנו בראש. אז יש לנו את המרווחים. יש לנו את הפרימה, לדוגמה אם אני לוקח את דו, אז זה בעצם אומר לנגן את דו פעמיים. זאת אומרת, אותו תו פעמיים זה נקרא פרימה. זה פרימה. אם אנחנו לוקחים עוד צעד, זה נקרא סקונדה. בין הצליל לצליל הבא, זה נקרא סקונדה. אני בא ומדגיש עכשיו שיש לנו גם סקונדה מוגדלת, או קווינטה מוגדלת, או קווינטה מוקטנת. אני לא נכנס לזה, כרגע חשוב לי להבין פשוט שזה במספרים. אני רוצה שנבין שפרימה זה בעצם אומר את אותו דבר, סקונדה זה הציל השני, טרצה זה הציל השלישי, בסדר? אז זה סקונדה, ציל שני, אם אני הולך לדוגמה צליל שלישי, לדוגמה מדו למי, אז זה נחשב טרצה, קוורטה, קווינטה, סקסטה, ספטימה ואוקטבה. אז אוקטבה זה בעצם דוגמה, אם אני נמצא דוגמה בצליל דו, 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 זה בעצם נחשב אוקטבה. מה שחשוב, הכי חשוב לי כרגע זה הטוניקה, זאת אומרת דו, דו, פרימה. חשוב לי שאני מכיר את הקווינטה, דו, סול והאוקטבה. חשוב לומר שאני יכול להתחיל מכל מקום את המרווחים. לדוגמה, סול, אז הפרימה שלו תהיה סול, והסקונדה שלו תהיה לה. סולה וסול סי, והאוקטבה תהיה סול, סול סול. אז זה בעצם המרווחים. המושג האחרון שאני רוצה שנברר, אבל אותו נברר בעומק בשיעור הבא, זה מה שנקרא המודוסים. נבין מה זה המודוסים, האם זה קשור למקאמים, ואם כן, אז איך זה בדיוק קשור למקאמים. אז זה בעזרת השם נראה בשיעור הבא. מוזמנים לחזור על השיעור, להעמיק בו, מי שזה חדש לו המושגים וכו', אז שיחזור עליו כמה פעמים, ויכולים בקבוצות וואטסאפ או בזה לשאול אותי שאלות, ובשמחה אני אענה על הכל. שבוע טוב.